שלום לכולם, וזה הסרטון הראשון שלי ושל חבר שלי איתי. אוקיי, בואו נתחיל. דבר ראשון, ניכנס. זה לא מצלם. אוי, נו, מה עשיתי? אוקיי, זה ההתחלה. כאן אני לא יודע למה זה הפסיק, חכו רגע אחד. אוי, כאן. בגלל זה. אוקיי, חכו רגע אחד. אני לא יודע מה לעשות עם זה, אולי אני אצליח. לא. בואו ננסה ככה. כן, זה עובד. אז בואו נהרוס פה את כל זה. כמו שאתם רואים, לקח לנו איזה 50 שעות לבנות את כל המסלול. וגם טיפה התבלבלנו. אז עכשיו סוף סוף סיימנו, אז החלטנו שנעלה סרטון. אוקיי, אז החלטנו שנעלה סרטון. סרטון כזה מגניב שאולי תאהבו. טוב, אז ככה זה... בואו נצא. טוב, זה יהיה הכי קשה. אוי נו, שכחתי את זה. הלאה, זה טוב. זה בסדר. אוקיי. אוקיי. כמו שאתם רואים, זה לוקח הרבה זמן להתחיל את זה. כי הרכבת ייקח לה הרבה זמן לנסוע. לקח לנו, הנה, הרכבות חזרו. אוקיי. בואו, מה זה? מה קרה? נפלנו מהרכבת. טוב, אולי היינו צריכים רק כאן לעשות את זה או טוב. הנה הכל בסדר. מה עכשיו? שוב פעם זה. נראה לי שפשוט טעינו שזה לא טוב. אוקיי, אז ככה זה אולי צריך להיות. טוב, אני חושב שזה כאן. כאן גם טעינו. פשוט לשים את זה על השולחן. טוב. שנייה. אוקיי. אנחנו ממשיכים בסרטון. ככה זה ייסע
זה יישא הרבה זמן. תנו. אוקיי. עכשיו מגיע החלק הכי ארוך. הנה, יש כאן גם. בואו נשים הרבה. ראיתם? אני עובר מאחד לאחד. אוקיי, נו, שכחנו את המיטה. למה הוא עצר אותנו? רק שלא יעצרו אותנו עוד אחד. טוב, בואו נהרוס את זה רימה. נלך להפיל אותו. נתחיל פשוט את המסלול מההתחלה. סמי כאן! יופי. הוא ירד לעצמו. בואו נלך למקום ראשון, ואז משם נתחיל במסלול הבאמת כיפי. כן, וגם סגרתי שחיות לא ייכנסו. אוקיי. רק שהם לא נכנסים באמת. כן, הם לא נכנסים. אוקיי, וואי. למה אני כל הזמן נופל? אולי... הנה, שכחתי. ועכשיו אנחנו לא ניפול. בטוח שלא ניפול, אני אומר לך. לא, ניפול. אוקיי, אני אומר שזה יהיה המסלול הכי ארוך שם ראיתם בחיים. ושלום. כן, בטח. אוקיי, למה יצאתי? טוב, לא משנה, אני אשים עוד אחד. מה אתה עושה כאן? סוף סוף. אפשר להמשיך. טוב, זה גם מהיר מאוד, אז זה לא יהיה, כאילו. עכשיו זה טיפה איטי, כי זה מתקל. טוב, הנסיעה תראה לי כיפית. אנחנו תכף נהיה מעל ים, אבל זה יהיה למשך הרבה זמן מעל ים. או שזה זה. אז הוא פספסתי כבר את המיטה. לא צריך עכשיו את המיטה. אוקיי. כעבור שנה. נכון, אתם רואים, זה הרבה זמן. בואו נהרוג אותו רגע. מה עשינו? מה עשית לנו? אני אצטרך להתחיל מההתחלה בגללו. זוז! אוי יופי מכונית. וואי, כמה? עוד. בואו נשים את כל המסלול במכוניות. לא, שים. וואו. אוקיי. עכשיו בואו נחזור למקום. נתחיל מההתחלה, אני יודע. זה די מעצבן לחזור. כל הספיילרים והכל עולים שם. טוב, בואו נעלה מכאן הפעם. נרד במהירות, שלא ייכנסו, לא יראו. אוקיי, חטאנו. טוב, אנחנו עולים והפעם לא ניפול בשום דבר. וזה יהיה די מהיר. אולי נחזור אחורה אם נסתכל שוב פעם בספיידר. לא שוב! חכו רגע אחד. נצטרך להתחיל מההתחלה. אני חייב לישון. פשוט אני ישן. בוא נראה מה חבר שלי רוצה להגיד. לא, אל תשאל. תהיה איפה שהמקום. בסדר? אוקיי. מאיפה שהיית. בוא נשים את זה פשוט. אתם יודעים, כאילו, הוא זה שלי עזר לי כאילו לבנות הרכבת, כי זה קשה. אז עכשיו בוקר נתחיל מסילה. פשוט את המפלצות עכשיו, הן לא יכולות לעלות. זהו. כבר אין מפלצות על המסלול. הלוואי, אולי יהיה. אוקיי. שוב פעם המסלול, אתם רואים, הוא כזה ארוך. טוב. סוף סוף נסיים. בואו נראה מה חבר שלי שוב פעם רוצה להגיד. אולי סוף סוף נסיים.
היינו הרבה זמן עד שבנינו את זה. אוקיי, קיבלנו הרגע. כעבור מה זה, מה זה? שנתיים. נתקעים פה. מה עשינו? נצטרך להתחיל בהתחלה, ונצטרך גם להרוס את כל המסילות. גם שם. איפה הם? טסו להם. בואנה, זה מהיר. לא! אבל אני מקצוען בזה. אני יכול לתפוס אותם. זוז! אפ אפ אפ. לא, אני חושב שהוא הולך. מה זה? כמה עוברים כאן? עצור. אוקיי, ייקח לי הרבה זמן, כי יש פה הרבה מסילות שעוד לא ראינו. אולי בצד השני. נראה את המסילה שהיא... יופי. ועכשיו שעבר את כל אלה. אל תתחיל מההתחלה, תתחיל מאיפה שהיית, בית המשפט. לא... עדיף כבר... מה? אוי. הנה הסוף. הסוף זה לא כל כך מגניב. אני לא יודע לעשות אפילו את הכפתור. טוב, לא משנה. טוב, זה ייקח זמן, אבל יש דרך קיצור. מזל שזה קרוב. אוקיי, האיש הזה עזבנו קצת משוגע. האיש הזה קצת משוגע. הוא בנה את זה כמה שעות. לקח לנו 10 שעות לבנות הכל, אבל אחרי זה לקח לנו הרבה זמן. טוב, נכון. אני רואה שאתם פשוט... בבקשה תעשו לייק. בבקשה. מה זה? שוב פעם נתקלים בנו. בוא נצא מהם. צא. מה זה? הפיל אותי הרגע. היה! חושבים שהם יותר מהירים ממני. אוקיי, עוד לא אמרתי את השם שלי, לי קוראים עידו. אוי יופי, מצאו להם מקום לחנות. כן, אפילו על פרה. אוקיי, כאן. גם נעשה. ועכשיו נחזור לבית, כי כל אלה כבר נחתו בשלום. ביי. חכו, אבל אם יש עוד, לא נורא. אני יודע שזה כבר מעצבן אתכם לחזור עוד, אבל אנחנו חייבים כדי להראות לכם את כל המסלול. אוקיי, זה עכשיו ירוץ מהר. עכשיו אני אעשה את זה מהר. עכשיו זה יהיה מהיר. לא, כך זה. לא, זה לא מהיר. זה. עכשיו זה יהיה מהיר, כי את זה כבר עברנו. תכף אתם כבר לא תראו את כל בבקשה תעשו לייק. זה הכי ארוך, אבל זה עובר מהר. אולי זה לא. כן, זה כן. לא. כעבור שוטר. אולי זה גם יחזיר אותנו, אני מסתובב לשם עכשיו. אוקיי, ראיתם? אנחנו עכשיו מעל הים היינו. אנחנו כבר בסוף. אוקיי, זה חוזר. בואו נחזור לאחור. וואו. טוב, אתם רואים את זה? זה כבר מסתובב. אבל עדיף ככה. תראו את הים, את הנוף. איזה יפה. ושם הכל ים. לא, שם. אוקיי, אנחנו עדיין על המסילה. זה הכי ארוך. מה שאנחנו עכשיו היינו עליו, זה הכי ארוך. נראה לי, או זה. או, לא, זה עם המיטה זה הכי ארוך. לא זה, לא זה.
המסלול עדיין הולך. אוקיי, אני יודע, עברו כבר 15 דקות למסלול. אני יודע, הוא יהיה ארוך. הנה כבר הסוף שם, אבל ייקח הרבה זמן לעבור את איפה שאתה. בוא נראה מה החבר שלי רוצה להגיד. זה היה לא כל כך, אבל אתם יודעים מה? הסרטון הזה, אתם יודעים כמה קשה היה לדמיות? היינו צריכים לשים כל הזמן רדסטון בשביל הרכבת. כל הזמן. אתם רואים את כל אלה? אתם רואים את כל אלה? אלה מה שעזר לנו להסיע את הכל. ועכשיו יורדים. לא! לא שוב. בוא נראה. טוב, נגיע לפניו להרוס לו פה משהו. בוא נהרוס לו. כאן, איפה הם נפלו? כאן. ועכשיו תצפו בסרט. הכי מגניב. שמכונית שוב באה. נחכה לה. כי ייקח לה הרבה. אז אולי נתקע שם. היי, נתקע שם. לא, זה המיטה. אז ביי לכם. כמה זמן? תעבור 5 חודשים. אז נתראה. ביי ביי. נו באמת, איפה היא? אמרנו ביי ביי. פה עברנו אותה. ביי ביי. אולי היא כבר נפלה. אבל ביי ביי. ביי ביי. טוב, נעשה עוד סיבוב אחד. מה אתם רוצים? נו. אז ביי ביי. לכם. כן. התבלבלתי. טוב, אולי פשוט התבלבל. טוב, ראיתם? עכשיו, כל הסיבובים, סיבוב אחד זה לא נחשב 15 דקות. זה נחשב איזה 5 דקות בערך. עכשיו זה הסיבוב הרביעי. מה החזיר עומד שם? בוא נפיל אותו. מה הוא עושה? מה עשיתי? עברו. יופי. נחתו. ראיתם הפרה עדיין שם. מה עשיתי? אני מסיים עם סרטון. אוקיי, עוד סיבוב אחרון ועכשיו נוריד פה את החזיר. יופי, הוא ירד בעצמו. רק שלא יעלה עוד אחד. אני רוצה להגיד משהו. שכחת לשים שם מסילה. נכון. הוא תמיד שופט, ומה שכחה אני, נכון? ואני מה זכה, נכון? אוקיי, עכשיו בואו נלך להתחלה, והפעם לא נתקעים. אם נתקעים פשוט, אנחנו לא, ועצרנו. חכו שנייה, זה תכף יעבור. אוקיי, עכשיו שאנחנו בהמשך, מה נפלנו? חכו רגע אחד. לא נפלנו אז, פשוט אני הפלתי אותה. בואו נרד. בואו עכשיו נפו מהר. ועלינו, ועכשיו נסתכל על הנוף. טדדם, טדדדדדם. תזכרו, כל אלה בזכות אלה. קבלו במחיאות כפיים את מחיאות כפיים. ראי שזה פשוט משוגע. לא. אוקיי, אנחנו בסוף. הוא אוכל בנשו בלילה. ועכשיו זה. ועכשיו נגיע לים. מי שרוצה יכול ליפול. אני לא אקפוץ. טוב, אני אעשה טבילה. תעצור כאן. לא. ועכשיו בואו נעלה למסלול. וואי, זה למעלה. תמשיך. לא באמת.
אוקיי, אני לא יודע מה קרה, אבל בוא נעלה על זה. תכף זה ייגמר. רק שלא עלה לנו איזה משהו. אוי, זה כאן. לא! ביי ביי. מה הוא עושה למסלול? חייבים להרוג אותו. אוקיי, מכה אחת יש לך. טק. יש! קצת למטה. לא, זה לא יפוצץ. בואו נמשיך. זומבי. יש מזל. הוא לא עלה למסילה. ירדנו וזהו. ביי ביי. זהו להיום. תודה שצפיתם בסרטון הראשון שלנו. בבקשה